רוצים לדעת יותר על רומניה? האזינו לאנדרי ציטון גם בהמשך. מידע שימושי. בעקבות העובדה כי המיסים שמשלמות חברות ברומניה עבור בנזין ודיזל הם גבוהים, נהגים יכולים להבחין בזאת כאשר הם מתדלקים. רומניה נמצאת בין 10 המדינות המובילות עם המיסוי הגבוה ביותר במגזר זה. ברומניה ליטר בנזין הגיע לכמעט 6 לי במספר רב של תחנות תדלוק במדינה, 1.27 יורו, גבוה ביותר מ-10% בשנה שעברה. מחיר הדיזל הגיע ל-5.89 לי, 1.24 יורו לליטר. משרד האוצר הציע החודש אפשרות להסרת התוספת לבלו על דלק, לאחר שלפני בדיוק שנה, הממשלה הגדילה את הבלו על דלקים, צעד שהביא להכנסות קטנות ממה ששואר. במקרה של מכוניות חשמליות, נכון להיום, בכבישי רומניה נוסעים יותר מ-1,000 רכבים מסוג זה, וישנן מעל ל-500 תחנות טעינה, שמתוכן 250 הן ציבוריות. העניין ברכבים ירוקים, כלומר חשמליים והיברידים, גובר ברומניה, במיוחד על רקע התמריצים שמספקת תוכנית הגרוטאה פלוס. בוקרשט היא העיר עם כמות תחנות הטעינה הגדולה ביותר ברומניה, מעבר ל-100. ברומניה נמצא את הקטגוריות הבאות של תחנות טעינת רכבים חשמליים, מותקנות ומתפקדות. בנציגויות סוחרי הרכבים שיצרניהם מוכרים רכבים חשמליים, כגון BMW, רנו, פורשה רומניה, אוטוקלאס, בבנייני משרדים, במתחמי מרכזים מסחריים, בעמודי תאורה, בברשוב וקונסטנצה, במתחמי חברות, חברת אספקת חשמל, אנל ואחרים לדוגמה, בתחנות דלק קלאסיות, כגון OMV בנאסה, סאוקר וחלק מתחנות הדלק של רום פטרול. במסעדות, לדוגמה, טברנה סירבולוי בבוקרשט, ובבתי מלון כמו בפויאנה ברשוב לדוגמה. על מנת לראות אותן ולמצוא אותן, נהג רכב חשמלי יכול להשתמש באפליקציית Plug Share, מעין מפה אינטראקטיבית של כל תחנות הטעינה זמינות לא רק בבוקרשט או ברומניה, אלא בעולם כולו. האפליקציה זמינה בכל מסוף, החל ממחשב אישי, מחשב נייד, טאבלט ועד לטלפון. אפליקציית Plug Share מחלקת את תחנות הטעינה ל4 קבוצות. כך, תחנות ציבוריות יופיעו בצבע ירוק, תחנות מיוחדות לטעינה מהירה יופיעו בצבע צהוב, ובצבע כחול יופיעו תחנות באזורי מגורים הזמינות גם למי שבא מבחוץ, כאשר הן המעטות ביותר מכלל התחנות. בנוסף, תחנות טעינה אשר אינן זמינות באותה העת יופיעו בצבע אפור. שתי תחנות טעינה חדשות עבור רכבים חשמליים ייפתחו בסתיו בקלוז'. כרגע בקלוז' נפוקה ישנן 8 תחנות טעינה לרכבים חשמליים. החל מהראשון בינואר 2019, בעלי או מנהלי מרכבים מסחרים או משרדים המכילים יותר מ-100 מקומות חנייה יחויבו להתקין נקודות טעינה עבור לפחות 1% מאותם מקומות חנייה.